היי לכולם, בשיעור הזה אנחנו נלמד איך לאחד עמודות באקסל. מה זה אומר? איך אני מאחדת את הטקסט או כל מידע אחר שנמצא בתוך התאים, אוקיי? לתא אחד. יש לי כמה אפשרויות ואני רוצה להראות לכם היום איך עושים את זה. אז קודם כל בעמודה הזאת אני אראה איך אנחנו עושים את זה בנוסחה ידנית. בעמודה הזאת אנחנו נלמד איך להשתמש בפונקציית קונקטנטה. ובעמודה השלישית אני אלמד איך אנחנו גם מחברים את השם וגם מוסיפים את המגמה. אז בואו נתחיל. אוקיי, אז קודם כל איך אנחנו רושמים את הנוסחה בצורה ידנית, ומה ההבדל בין שימוש בנוסחה ידנית לבין שימוש בפונקציית קונקטנטה. אז אני רוצה כרגע לשים פה בעמודה הזאת את השם המלא. כפי שאתם רואים יש לי שם פרטי ושם משפחה בנפרד. אוקיי? תארו לכם שיש לנו גיליון אקסל של אלפי שורות, אנחנו כמובן לא נעשה את זה באופן ידני, ובואו נראה איך אנחנו עושים את זה באמצעות נוסחה מאוד פשוטה. נקליק כמובן עם העכבר במקום שאנחנו רוצים שם את התוצאה, נלחץ על שווה, ונקליק על השם הפרטי. אוקיי, אני כרגע רוצה לומר לאקסל, תיקח לי את השם הפרטי, ותחבר לי את זה עם שם המשפחה. אז קודם כל אני לוחצת על השם הפרטי. עכשיו אני צריכה להגיד לו מה אני רוצה לחבר אליו. אבל איך אני מחברת את זה? על ידי הסימן end, אוקיי? ואני בעצם לוחצת על shift ועל הסימן end, אוקיי? כפי שאתם רואים את הסימן הזה, זה סימן ה-end, אוקיי? לאחר שלחצתי על הסימן הזה, אני רוצה להוסיף לפה את שם המשפחה, אבל לפני שאני שמה את שם המשפחה, אני רוצה רווח. אז אני לוחצת על מרכאות, עושה רווח עם המקלדת, וסגור מרכאות. זאת אומרת, מה אמרתי לאקסל? תיקח לי את שם הפרטי של הבן אדם, ותחבר אליו רווח. עכשיו אני רוצה לחבר לזה גם את שם המשפחה. אז שוב, אני לוחצת על הסימן end, אוקיי? ואני לוחצת על שם המשפחה, על התא שיש בו את שם המשפחה. אז מה עשיתי פה? אמרתי לאקסל דבר כזה, תיקח לי בבקשה את השם הפרטי, שים לידו רווח, ולאחר מכן שים לידו את שם המשפחה. לאחר שסיימתי לרשום את הנוסחה שלי, אני לוחצת על Enter. וכפי שאתם רואים, באמת קיבלתי את השם המלא של האדם. אני כמובן יכולה לגרור את זה, אוקיי? על ידי הסימן השמאלי בתא שלי, ושימו לב שקיבלתי את כל השמות המלאים על פי הנוסחה שנתתי. זאת הייתה נוסחה על ידי כתיבה ידנית, ושימוש בסימן end. אם אני רוצה להשתמש בפונקציית קונטנטה, אוקיי? אני אשתמש בעמודה הזאת לצורך העניין. אני מקליקה בתא, אוקיי? של השורה של חיים כהן. אני לוחצת על שווה, ורושמת את הפונקציה, אוקיי? מחפשת אותה, כמובן. אוקיי? וככה היא רשומה קונקט. אני מקליקה פעמיים לפתוח את הפונקציה. ותשימו לב שהוא נותן לי, אוקיי? סוגריים, וכמובן הוא אומר לי, שים לי את הטקסטים שאתה רוצה לחבר על ידי פסיקים. אז אני לוחצת על השם הפרטי, כי אני רוצה לחבר את השם הפרטי, את הטקסט שיש לי בתא, שזה לצורך העניין כרגע השם הפרטי, עם הטקסט שיש לי בתא הזה בעמודה D, זה שם המשפחה. אוקיי? אבל גם כאן, אני חייבת כמובן קודם כל לשים פסיק בין הטקסטים, אבל פה, תשימו לב, אני גם חייבת את סימן הרווח. אז אני פשוט אעשה שוב פעם מרכאות, רווח במקלדת וסגור מרכאות. בשביל להוסיף לפה את הטקסט השני, אני שוב אעשה פסיק, ואלחץ על התא שיש לי שם את שם המשפחה. ולסיום, לסגירת הנוסחה, אני אלחץ על סגור סוגריים.
אז מה בעצם אמרתי לו בקונקטנטה, בפונקציה הזאת? אוקיי? תיקח לי, זאת בעצם פונקציה שמחברת טקסטים שנמצאים בתוך התא. אוקיי? אז אני אומרת לו איזה תאים לחבר, אבל גם ביקשתי שהוא ישים לי רווח בין הטקסט של תא C5 לתא D5, על ידי בעצם רווח בתוך מרכאות. לאחר שסיימתי להגדיר את הנוסחה, אני לוחצת על Enter. וכפי שאתם רואים, אני קיבלתי פה את אותה התוצאה. וגם את זה כמובן, אני יכולה לגרור, והוא יגרור לי בהתאם לתאים של אותה שורה. אוקיי? שימו לב שבעצם שמנו את אותם, קיבלנו את אותם תוצאות, פשוט על ידי שימושים שונים באקסל. אוקיי? עכשיו, כמובן באותו אופן אני יכולה גם לעשות את זה הפוך. זאת אומרת, אם אני רוצה ששם המשפחה יהיה לפני השם הפרטי, אז אני כמובן בנוסחה קודם כל אשים את התא של שם המשפחה, ולאחר מכן את התא של השם הפרטי. אוקיי? דבר נוסף שאני רוצה להראות, זה איך אני משלבת גם את המגמה. זאת אומרת, אני רוצה לשים פה את השם המלא, מקף, ואת המגמה של אותו אדם. איך אני עושה את זה? אז שוב אני יכולה להשתמש או בנוסחה ידנית או בקונקטנטה, אוקיי? כל אחד כמובן על פי הנוחות שלו. אני לצורך העניין אעשה את זה כרגע ידנית. שוב אני עושה שווה. אני לוחצת על חיים, end, רווח כמובן, אוקיי? מרכאות, רווח, סגור מרכאות. עוד הפעם end, שם המשפחה. ועכשיו אני רוצה ליד שם המשפחה שהוא ייתן לי מקף. אז אני אלחץ שוב פעם end, אוקיי? אני אשים בתוך המרכאות את הסימן של המקף, סגור מרכאות, ו-end, אני שמה את המגמה. אני אלחץ על התא שיש בו את המגמה. אוקיי? אז מה אמרתי לאקסל? שים לי את שם המשפחה ורווח לידו, לאחר מכן את שם המשפחה לידו, ומקף, ולאחר מכן את המגמה. אוקיי? זה בעצם הפקודה שביקשתי שהאקסל יעשה למעני. ואני לוחצת על Enter. ובאמת, כפי שאתם רואים, הוא נתן לי את השם המלא, מקף ואת שם המגמה לידו. באותו אופן אפשר להשתמש בנוסחת הקונקטנטה. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. שווה, קונקט, נלחץ על זה פעמיים, לוחצים על השם הפרטי, פסיק, אוקיי? כי צריך להיות פסיק בין הטקסטים שלנו. אנחנו רוצים כמובן רווח, נעשה מרכאות, רווח, סגור מרכאות, שוב פסיק בין מה שאנחנו מחברים, נלחץ על התא שיש בו את שם המשפחה, אוקיי? לאחר שם המשפחה אני רוצה לשים את המגמה, אוקיי? אני יכולה גם פה לעשות רווח, שזה לא יהיה לי צמוד כמו שיש לי פה בתא שלמעלה, אז אני יכולה להוסיף מרכאות, קודם כל פסיק כמובן, אל תשכחו, בין הדברים שאתם מחברים, מרכאות, רווח, מרכאות, פסיק שוב, ועכשיו אנחנו רוצים את המקף, אז נעשה מרכאות, מקף, סגור מרכאות, פסיק, אוקיי? וליד המקף אני רוצה את המגמה, אז אני אלחץ על המגמה, וסגור סגוריים בשביל לסגור את הפונקציה שלנו. שימו לב מה רשמתי בפונקציה, תחבר לי את התא C6 שיש בו את שם הפרטי של הבן אדם, עם רווח לידו, לאחר מכן שים לי את שם המשפחה שלו, שוב תעשה לי רווח לידו, לאחר מכן שים לי מקף, ותשים לי ליד זה את המגמה. אני לוחצת על Enter, וכפי שאתם רואים, הוא נתן לי את השם המלא, מקף, ולידו את המגמה. אוקיי?
וכמובן אני יכולה לגרור את זה כלפי מטה. וכמובן להרחיב את העמודה על מנת שיוכל לקבל את כל הטקסט בתוכו. אוקיי? אז מה ראינו איך עושים נוסחה ידנית לחיבור טקסטים בתוך תאים, איך אנחנו עושים את זה על ידי שימוש בפונקציית קונקטנטה, ואיך אנחנו מחברים טקסטים מ3 עמודות על ידי שימוש ידני ושימוש בקונקטנטה. זהו לעכשיו, מקווה שאהבתם את הסרטון, אשמח אם תעשו לייק, ונתראה בסרטון הבא. ביי לכולם, יום טוב.